יש חברים, מה קורה? מה העניינים? באתי לעשות לכם סרטון ככה שיהיה לכם כיף. יאללה, בואו ניכנס לבלוג המשחקים. יאללה, בואו נתחיל לשחק. אם עדיין לא שמתם לייק או סאב, תרשמו לערוץ. זה לא כזה חובה, אני רק רוצה להגיע כבר ל-90 מנויים, ואני לא מבינה, פעם אחת עולה לי עוקב ואחר כך יורד לי עוקב, ואני לא מבינה מה קורה פה. אז תרשמו לי בתגובות אם אתם רוצים סרטונים כאלה, כי אני לא יודעת, אני סתם מנסה לעשות תוכן טוב, אבל אני אף פעם לא מצליחה, כי תמיד בסוף יורדים לי עוקבים. אז בבקשה, מטוב לבכם, תחליטו איזה, או שאתם רוצים להיות חלק מהערוץ או משהו כזה, לא יודעת. אם אתם רוצים להירשם לערוץ, תחשבו טוב, כדי לא סתם להירשם לערוץ ואז גם אחר כך או שעה אחר כך להוריד עוקב. זה גם לפעמים יכול להיות די מעליב. צפייה נעימה. צורת שאין מוזיקה, כאילו אין לי איך לשים מוזיקה. איי, לא נורא. רגע, שלמות, תסתדרי טוב. חברים, רציתי להגיד לכם תודה רבה שהגענו עד לכאן כזה, עד לכזאת כמות עוקבים. באמת, את האמת, לא היה כזה קל. באמת, אפשר להגיד שזה היה קשה. אני ממש מקווה שנגיע סוף סוף ל100 עוקבים, יש לי בעיה בטלפון, אז אני לא יכולה לעשות לכם שידורים חיים או לייבים, איך שאתם לא קוראים לזה, אז אני ממש מתנצלת. יהיה אולי מתישהו, אבל אחרי שהבעיה הזאת תשתדר. אז קדימה, בואו נמשיך. טוב, רציתי לשאול אתכם שאלה, לא שאלה, כאילו, אם אתם רוצים לעקוב או להישאר פה בערוץ, אז בשמחה, באהבה. כאילו, אם אתם לא כזה אוהבים את התוכן, תכתבו לי בתגובות איזה תוכן אתם רוצים, כי אני אישית לא יודעת מה להעלות לכם. כאילו, סרטוני איפור, סרטוני משחקים, אני לא יודעת כבר. לעשות לכם סדרה, לא לעשות לכם סדרה. לפעמים זה יכול להיות קצת ממש מבלבל. אז ביי חברים, שבת שלום. יאללה, עוד יומיים חוזרים ללימודים. אתם קולטים? שנת לימודים שמח, שבת שלום, יום טוב, וביי, אוהבת אתכם.